יונתן פלדמן נהרג הלילה בעת מילוי תפקידו. קורנל אמי פוקסטוט חסם את הציר לאורך הגזרה. אם קרה משהו נורא. החדר קצת יותר עקום ממה שהוא היה אתמול. אנחנו מתקנים. תירגע. תפסיק, תגידי לי רגע! אתה יודע שפוקסטרוט זה בעצם ריקוד? אבל במלחמה כמו במלחמה, ואנחנו פה במלחמה שלא אין אף אחד ספק. נלחם מלחמה פסיכולוגית, המפקד. נלחם בלון הדף.